הנושא האחרון שאני רוצה לדבר עליו בווידאו הזה, זה תיעוד נקודות חיכוך. תיעוד אירועים ונקודות שבהם יש פוטנציאל לחיכוך, בין אם זה חיכוך עם שוטרים, בין אם זה חיכוך עם מפגינים אחרים, תומכי רפורמה, מתנגדי המחאה שלנו וכולי. אני חושב שאחד הדברים ששוטרים למשל לא אוהבים זה שצלמים מתחפים להם קרוב לאירוע של חיכוך. היתרון של ה-360 פה זה שהוא מאפשר לנו לתפוס טוב, לצלם ולחסות סצנה של קורה בחיכוך מהסוג הזה, בלי למשוך יותר מדי תשומת לב. אנחנו יכולים לעמוד יחסית מרוחקים מהאירוע עצמו, בעזרת המוט לקרב את המצלמה, להעמיד אותה בנקודה שהיא קולטת טוב את מה שקורה שם בלי שיסתירו, נקודה קצת יותר גבוהה מעל הקהל, ככה לא מסתירים לה. יכולים להיות קרובים בלי שישימו לב לזה יותר מדי, בלי למשוך תשומת לב, להוריד את הסיכוי שירחיקו אותנו מהסצנה. אז אם אתם מזהים באמת אזור חיכוך כזה, אני מציע לכם לשנות מוד, לעבור למוד של מתעדים של מקרי אלימות וחיכוכים או מעצרים. ובמוד הזה אתם רוצים צילום רצוף, אתם רוצים להקפיד כל הזמן שהמצלמה מצלמת, שהיא נמצאת בנקודה שממנה רואים כמו שצריך את ההתפתחויות. אם האירוע הוא מורכב, יש שם הרבה שוטרים, פרשים, הרבה מפגינים וכולי, אז לעמוד במקום שתופסים הרבה, כמה שיותר. אתם יודעים שאתם לא רואים את הכל, והרבה מזה תוכלו לזהות בדיעבד, שתנתחו את החומר ושתסתכלו עליו, או אם תשמעו שקרה משהו באותו אירוע בדיעבד, אז תוכלו לחפש אם יש לכם איזשהו תיעוד של זה. אבל מה שצריך לעשות זה להקפיד על המיקום של המצלמה, על הזווית שלה, לראות שהיא תופסת כמה שיותר מהאירועים המעניינים, ולצלם ברצף. הפעם זה לא עניין של סצנה, זה לא עניין של לתכנן את השוט, של להניע את המצלמה, היא צריכה להיות, לתפוס את האירוע ולצלם כמה שיותר, ושאיפה שאם קורה משהו שדורש תיעוד, אז הוא באמת תתפסו אותו. בסך הכל, אם המצלמה שלכם טעונה יחסית, אם הכרטיס שלכם לא מלא, אז יש לכם עשרות רבות של דקות, בטח סדר גודל של שעה שאתם יכולים לצלם, אז אל תהיו לחוצים מזה. צריך להתחברו תוך כדי למתן החיצוני, כדי לתגבר אם זה באמת צילום שמתארך. מה שאני עושה בדרך כלל, אם זיהיתי התפתחות בעייתית באירוע כזה שצילמתי, אז אני כן מקדיש קצת זמן בשטח לזהות את האירוע, לערוך אותו, להוציא, לחתוך את הקטע המעניין ולהפיץ את זה כבר. אבל בכל מקרה אני עובר אחרי אירועים אחר כך בבית, מחלץ משם קטעים מעניינים ומשמעותיים. אחד הדברים שאנחנו רוצים להתחיל לעשות עכשיו זה מעבר ללהעלות את זה לתיעוד בדרייב, כולל אם היו שם אירועי אלימות, כולל להעלות את זה לתיקייה של האירועי אלימות, ליצור שם תיקייה מתאימה ולתעד גם את זה. אנחנו רוצים להתחיל גם לשמור את הקבצים המקוריים של ה-360, כאלה שמאפשרים לעשות עריכה בדיעבד. זה לטובת מקרים שבהם צילמנו אירוע שהיה שם חיכוכים בין משטרה למפגינים או בין מפגינים לאחרים, ואנחנו חוששים שאולי היה שם איזשהו אירוע בעייתי שלא קלטנו, אז אנחנו רוצים לשמור גם את ה-360, כדי שאם באמת יתברר בדיעבד שהיה שם משהו מעניין, נוכל לחפש בתוך החומר, לערוך מחדש את הסצנה המעניינת שמתעדת אירוע. אז זה גם משהו שאנחנו רוצים לעשות קדימה. אז לסיכום, דיברנו על תהליך העבודה בשטח, על להשתדל לתכנן את השוט, לעשות שוטים קצרים, 20-30 שניות בדרך כלל זה טוב, אז לבצע עריכה מהירה, תוך כדי להוציא גם שוטים של סטילס ופרמים טובים, לעצב ולשלוח לקבוצה. אם יש אירוע מתפתח ומעניין, לצלם רציף ולביים on the fly, זה כולל לשים לב למיקום של המצלמה ולמה שומעים, מה הסאונד. ומומלץ בבית לערוך שוב את החומר על מסך גדול שאפשר לראות פרטים ולזהות עוד דברים מעניינים ולהוציא עוד סרטונים ותמונות לפני שמעלים לדרייב. דיברנו גם על הצילום עצמו, על לזכור שהמצלמה רואה הכל, ומצלמה 360, לא להזיז אותה סתם, זה מיותר, זה פוגם באיכות לסרט, לקחת בחשבון מה האובייקט שאנחנו מתמקדים בו, מצלמים אותו, ומה הפלואו שאנחנו רוצים ליצור, ומתוך זה להחליט איפה אני מחזיק את המצלמה ולאן אני מניע אותה בכל רגע נתון. נתתי קצת טיפים לגבי העריכה באפליקציה של אינסטה 360. הכי חשוב זה שוב לחשוב על הפלואים שבנקודות העניין, כל נקודת עניין בפני עצמה אתם בטח יודעים כבר איך לקבוע, אבל
גם לחשוב ולתכנן ולשחק עם זה, ללמוד איך עושים את זה ככה שניצור שוטים חלקים ונעימים לצופה. מה שמייחד צילום ב-360 על פני צילום רגיל, זה שחייבים לערוך. אז המיומנות פה קריטית בשביל שתוכלו לערוך את הסרטונים בשטח ולהפיץ. לסיום דיברתי על הסיטואציות הייחודיות האלה שיש חיכוכים בין מפגינים לבין משטרה או מפגינים אחרים מסוג אחר, על כמה דגשים לאיך לצלם 360 בסיטואציות כאלה. זה מבחינתי, אני רואה את זה כמו צילום אחר. זהו זה, אני מקווה שהצלחתי לתרום קצת. אני תמיד פה ושמח לענות לשאלות ולעזור במה שאפשר. יאללה, סוב ותדעדו. Oh, my God.